טיפס סימן יעשה בזמן הפנסיה, ואז החלטתי לבנות את עצמי לציור, וככה זה נמשך שנה אחרי שנה, והודות לסמי, אמר לי, תשמע, אתה חייב לעשות תערוכה. משך אותי בכוח, וככה אנחנו עושים תערוכה שלישית, הודות לסמי. אני פשוט אוהב לצייר נופים שאיפה בארץ ובחוץ לארץ, במיוחד שיש לי את המהירות לצייר כל תמונה כ-10 עד 15 שעות עם צבעים מיוחדים. זה בא בפנים, זה לא אני בוחר. ככה זה בן אדם מתחיל ונסחב באיזה כיוון מסוים וזהו, הוא לא בוחר בעצמו. הוא רואה שיש לו סטיספקציה במה הוא עושה וזה ממשיך. כל דבר בא בזמנו. כשהתחלתי מהנדס עשיתי מה שאני יכולתי לעשות. כשהתחלתי לצייר, התחלתי לעשות מה שאני יכול לאהוב לצייר ולהעביר את הזמן בשקט, ככה זה. ואני מציע שמישהו באמת לצייר, שינסה לטבוע בעזרת השפכטל. זה נותן לו דבר גדול מאוד. ברוכים הבאים לתערוכתו של יחזקאל סופר, סימפוניה של צבעים וזיכרונות. הערב המרגש הזה הוא חגיגה של משפחה וחברים, וחגיגה של ציורים מרשימים שעוסקים במראות של מרחבי נוף. שיר הלל לקסם וליופי שבטבע. ציוריו המרהיבים של יחזקאל מתאפיינים בצבעוניות עשירה ותוססת, ויש בהם אלמנטים אימפרסיוניסטיים שנעשים בעבודה משובחת כשהשפכטל מחליף את המכחול. יחזקאל מושפע ממראות נוף שצילם או שנחקקו בזיכרונו במהלך מסעותיו הרבים בעולם. אך הוא אינו מסתפק בהעתקת הנראה, הוא מוסיף לכל אחד מהציורים את הביטוי האישי שלו ומזמין אותנו הצופים ליהנות מאותה סימפוניה של צבעוניות וזיכרונות. יחזקאל, היה לי הכבוד והעונג לאצור את התערוכה הנהדרת שלך, ואני מאחלת לך מכל הלב המשך עשייה פוריה, והרבה בריאות והרבה הרבה שמחה. תודה מיוחדת ליהודית, לתמי ולערד, שאיתם הייתי בקשר בתהליך בניית התערוכה. שתהיה שנה טובה לכולנו, בהמשך ערב טוב. סימפוניה של צבעים ויופי מן האגדות. ברכות לבן זוגי הקוסם יחזקאל, שבעזרת ציוריו הפך את ביתנו לארמון, וגם מזל טוב ליום הולדתך, בהיכנס לעשור התשיעי של חייך. יש לנו בית צנוע, ישן, רהיטים פשוטים, אבל בכל זאת אנו עשירים מאוד, כי יש לנו צבעים משגעים, נופים מן האגדות. אנחנו לא צריכים לנסוע למרחקים, העולם היפה בא אלינו. נכנסים הביתה מהרחובות המאובקים, מהאוויר המזוהם, וכאן מחכים לנו ערים המושלגים, הנערות הצלולים, היערות עם סודותיהם. היופי האמיתי בהתגלמותו, פיסת שלווה ושלום. לכל אלה מצטרפת המוזיקה השמימית של גרג, שופן, צ'קובסקי, באמת הגענו לגן עדן.
תודה עבור המתנה הנפלאה הזאת, תמשיך להשאיר את סביבתנו בעזרת המכחול עוד שנים בבריאות טובה. יחזקאל בר מזל, כי כל חייו עסק בדברים שמאוד עניינו אותו. בתחילה שירת בצבא במודיעין, שזה כבר מרתק, לאחר מכן בהנדסת בניין שלמד בטכניון, ועסק בפרויקטים במיוחד כמו נמל אשדוד, תחנת כוח חדרה, כבישים וגשרים הגדולים בארץ. מכרזים במאות מיליונים. בסוף פנה לציור. ההפך מכל מה שעשה קודם. הצבעים שהיו אצלו, כנראה עמוק עמוק בנשמה, פרצו החוצה. וכאן בתערוכה ובבית רואים ונהנים מסימפוניה של צבעים וזיכרונות, סימפוניה של צבעים ויופי מן האגדות. כל הכבוד. באהבה יהודית אשתך. אבא שלי, סימפוניה של צבעים ורגשות. זיכרונות מעולם שהיה ואיננו עוד. עולם שיש בו הרבה פרחים, שמחה, אור, מציאות אידיאלית, כמו שנמצאת בזיכרונות של ילד. הילדות שאבא צבא בהרבה יופי, אור ואידיאל, מקום שהיה בו ביטחון, יציבות ושייכות, הרבה שמחה, הרבה צבע, אמונה ואופטימיות. עולם שנטש, השאיר מאחוריו, והלך למקום שבו הייתה הבטחה לחיים מלאים יותר, מתקדמים יותר, לתרבות נאורה, ואת העולם הקודם הוא פשוט התמיע והשכיח. כל השנים הוא לא צייר, הכל נבע בתוכו, הכל הופנם, ורק אשר יצא לגמלאות בגיל 60, הדברים החלו לנבוע החוצה. הפרשנות שהנפש נתנה לעולם של הילדות היא לאו דווקא אותנטית, היא קשורה לחוויה ולזיכרונות שלו בדרך שהוא פירש. זה עולם של גן עדן, של פריחות אינסופיות, שהכל טוב, וגם אם משהו לא טוב, נסדר אותו כך שיהיה טוב. עולם של יופי שהיה עצור בו, והיווה חלק מתפיסת החיים שלו, להפוך לימון ללימונדה. הטכניקה, התרבות והחינוך שספג מאז שעלה לישראל היא תרבות מערבית. הזיכרון שלו התערבב עם מה שלמד וחווה, וזה יצר עולם שלישי. התרגום שלו היה תרגום מערבי לתמונות ילדות סובייקטיביות לחלוטין. כמה מתאים הדבר לאבא, לאזן ולפשר בנפחים. אין ספק שהאבא מאוד האמין בציונות של בן גוריון ולגמרי ניסה להתחבר לפילוסופיית כור ההיתוך של בן גוריון שביקשה להפוך את היהודים שבאו מהגלות לעם עברי חדש. תרבות שביקשה מהם להתנתק לחלוטין מעברם ותרבותם ולקבל על עצמם את התרבות הישראלית שהייתה מאוד מושפעת מהמערב. תהילים, צדיק ב', עוד ינובון בסביבה, הדשנים ורעננים יהיו והפירוש ימשיכו להניב פירותיהם בזקנתם, בריאים וכוחותיהם רעננים יישארו. כשהנכד רז היה בן 3, הוא ביקש מסבא ציור. וסבא צייר לו חיה קטנה. ובצירוף מקרים מתוזמן, אבא קיבל פלייר לתיבת דואר על חוג לציור בויצו פתח תקווה. ומאז החלה קריירת הציור בלי שהוא תכנן זאת או התכוון לכך. בויצו הוא פגש את מורתו הראשונה לציור, המורה ציון הדקל. והשיעורים אצלה נטעו בו את התשוקה והבסיס להמשך דרכו. לאחר כשנה, אבא עבר לצייר במכון לאמנות חזותית בבית יד לבנים, ותוך שנה החל לצייר אצל המורה והמנהל יוסי מרק. ובמשך 25 שנה, מדי יום רביעי אצל יוסי, ושעות רבות בבית, אבא מצייר, מתפתח, מדהים אותנו ואת הסביבה, ומביא עמו הרבה צבע, הרמוניה וגעגועים לעולם שהיה. יוסי מרק עודד את אבא לעשות תערוכות ולבסוף לפני 8 שנים אבא ואמא עשו תערוכה בביתם שהייתה מאוד מצליחה. לפני כמה שנים סמי פרג' זיכרונו לברכה שבמשך כל השנים היה מצלם את עבודותיו של אבא בסטודיו שלו הגיע לביתנו על מנת לצלם אלבום נוסף. הוא ראה את התמונות, נפעם ושאל למה אתה לא עושה תערוכה ושלח אותו לאחל התרבות פתח תקווה. אחרי כמה זמן הוא צלצל ושאל את אבא, נו, עשית משהו? ואבא אמר שלא. וכנראה שבשיחה זו, סמי הכל כך יקר, זכרונו לברכה, נטע באבא את המרץ לגשת ולהגיש בקשה לערוך תערוכה בהיכל התרבות פתח תקווה. התערוכה התקיימה לפני 4 שנים, בדיוק לפני 4 שנים, בשני לאוקטובר 2013, וזכתה גם כן להצלחה. אך עוד הרבה הרבה מעבר לכך. המפגש שלי, שהיה אז הפעם הראשונה עם סמי זיכרונו לברכה, כשעה לפני התערוכה, עם מרץ הנאורים שלו והתשוקה שלו לצילום התערוכה, נטו בהשראה עמוקה להמשיך במסורת התערוכות.
ולפני שנתיים ערכנו תערוכה בשמפיין אילינוי, שזכתה גם כן להצלחה. ההשראה והמרץ והתשוקה שאפיינה את סמי ונטעה בי לא נעצרה, ולשמחתנו חברנו לאוצרת היקרה אורית לוטרינגר, שבשמחה ובהתלהבות לקחה על עצמה להניע ולהביא את התשוקה הזאת אל הפועל. אביה של אורית, דניאל זיכרונו לברכה, גם כן היה צייר יליד עיראק, ואולי זה היה החיבור המדויק שהביא את כולנו הערב לנמל יפו. תודות רבות רבות רבות. בראש וראשונה לסיוון פארג' על כל עבודת הצילום והתיעוד, שממשיך את דרכו והשראתו של אביו הכל כך יקר, זיכרונו לברכה, שבעצם הוא זה שהביא את כולנו לפתוח את השנה החדשה הבאה לנו לטובה כאן בנמל יפו. לאוצרת אורית לוטרינגר, שהצליחה להתאהב בתמונות של אבא ובמקצועיות ובאהבה ניהלה בו את כל שלבי הפקת התערוכה. ליאיר ואמיר, בעלי הגלריה, על שאפשרו לנו לחשוף את עבודותיו של אבא לעם ישראל שיבוא באמוניו בחג הסוכות. לנגנים הנפלאים, איגור אוסטרובסקי ופאבל, שמביאים לנו את האווירה המדויקת שלאורה אבא מצייר בבית. ליוסי מרק, המורה של אבא ב-25 שנה האחרונות, שלימד, העמיק, ליווה ונתן לאבא את האומץ להתקדם. לאימא היקרה שמלווה ותומכת במשך כל כך הרבה שנים ומטפלת ושומרת על כל האוסף בחרדת קודש. לנכד רז שבזכותו סבא הפך להיות צייר. ולכל האורחים המכובדים שקיבלתם אותנו ואת אבא בערב הקסום הזה. קצת תוכניות לעתיד נספר לכם. אנחנו מאוד רוצים שתהיה תערוכה נוספת, תערוכה במוזיאון למורשת יהדות בבל, ואנחנו עובדים על זה ומקווים שזה יתממש. וגם בשנה האחרונה עברנו לפלורידה, והבאתי כבר ציורים שזכו להתלהבות וביקשו שאביא עוד ציורים, ואנחנו מתכוונים במשך השנה וחצי הקרובות לערוך תערוכות בטמפה, פלורידה. מזל טוב גם ליום ההולדת שאבא חגג לפני שבוע, יום הולדת 89, מאיתנו ומכולנו. ועכשיו אני אקרא עוד כמה שורות בשם הנכד ארד, שהוא סטודנט בפלורידה, ובגלל שיש לו מבחנים הוא יגיע רק בשבוע הבא. אז הוא מספר והוא כותב: סבא יקר, זכורות לי היטב התמונות שציירת לי כשהייתי קטן וקישטו את חדרי. התמונות שלך גדלו יחד איתי והתחלפו לפי גילי. במבי, מכוניות, ציפורים, הבר מצווה בכותל, שייט קייקים בבניאס, הכלב שלי בדי, האליגטורים של פלורידה. אני זוכר שבכל חופשתי בישראל תמיד באתי איתך לשיעור ציור וציירנו יחד. כל התמונות שלך ושלי מקשטות היום את חדרי בבית, את חדרי באוניברסיטה ואת כל חיי. אני מאוד גאה בך כצייר וכסבא מקסים שמלמד אותי לבשל ומלמד אותי להיות ג'נטלמן. אני גם מאוד מאוד אוהב את האוכל שלך ומאוד אוהב אותך ומתגעגע תמיד, וניפגש בשבוע הבא. שתהיה לך בריאות ונחת ממני, הנכד ארד. Thank you.
אוסף, אוסף נמצא בפתח תקווה. אוסף של 200-300, כאילו לא מצווה איתן, הגענו עד לכאן, נמל יפו בחג, כשעברו פה בחג הזה 15,000 מקרים, או 20,000 מקרים, וכולם נהנו וקדנו וכתבו ושמחו. היא הבת של הצייה, אז היא סופר. כן, יש לי המון גאווה וכיף להיות הבת. אבא בן 90. נתנו את זה לאבא בתור מתמת ומולדת את הארוחה המקסימה הזאת ולא את המתמת ומולדת שלנו. והיינו כאן כל השבוע. כל סיפור, כל מועד. כל הוא זכה. זכה ושמחה, זכה ושמחה רבה. שיבי, זה מדהים. מדהים. וואו, איזה כיף לשמוע. חשוב להסתכל ולהגיד, וואו, אני שם בפנים. כן, אנחנו שם כל הזמן, לגמרי, לגמרי. תראי מה אימא כתבה, את מוזמנת לקרוא מה אימא כתבה, עד כמה היא שם. אנחנו היום נועלים את הארוחה, ומסיימים. אני כבר ביום שני
שלך וגם של ביתך. וואו, תודה, לאור ומר, מבחר מאיר. שנה טובה, שנה טובה, שנה טובה.